תקשיבו, אני עכשיו סיימתי בר מצווה בראשון לציון עם אסף שפר המהמם. אתם חייבים אותו לבר מצווה של הבן שלכם. תקשיבו, אני הייתי בטוחה שאני באה פה לבוקר. בר מצווה, עוד בר מצווה, בית כנסת, זה עזרת נשים. הוא הרים לנו כאן אירוע מדהים. כולם התלהבו, עשירים, הקול שלו, איך הוא ניצח על כל החברים של, של בר המצווה, של חתן בר המצווה, מדהים, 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 קחו אותו, לא תתחרטו. מבטיחה.